שלך. מה היית רוצה? תעשה רשימה, תכין רשימה, מה אתה רוצה מהילד? עכשיו, אחרי שאתה עושה רשימה מה אתה רוצה מהילד, עכשיו אתה צריך לדרג את זה, מה מחויב לאפשרי. מה מחויב לי, מה אפשרי. עכשיו, אני אסביר לכם מה הכוונה, מה מחויב ומה אפשרי. מחויב אפשרי פירושו, מחויב פירושו שאני מוכן להילחם על זה, וזה קו אדום, ואפשרי פירושו שאני לא מוכן להילחם על זה. זה הכוונה מחויב ואפשרי. אתה רוצה מהילד שככה וככה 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 וככה, עכשיו תעשה רשימה מחויב ואפשרי, על מה אני מוכן לריב איתו ועל מה לא, ומה אני מוכן לריב איתו יותר ומה אני מוכן לריב איתו פחות. ועכשיו הרעיון הוא כזה. מה שקורה לפעמים זה שהורה רוצה משהו, ואז הוא מציב את הגבול רחוק רחוק. הוא אומר, אני רוצה שהוא יגיע ללימודים בשמונה. אז אני אגיד לו שיגיע ללימודים ברבע לשמונה, או שיקדים להגיע לבית ספר. ואז מאחר, עכשיו, ואם אני אשאל את ההורה, אוקיי, מה מחויב? שהוא יגיע ללימודים בזמן או שיגיע ללימודים בחמישה לשמונה? שיגיע ללימודים בזמן, יפה. זאת בדיוק הבעיה, כי אם אתה מתעקש איתו שיהיה בחמישה לשמונה, בעצם גרמת לו להגיע אחרי שמונה. אם אתה מתעקש איתו להיות לפני שמונה, גרמת לו להגיע אחרי שמונה. למה? כי אם אתה אומר לו תגיע לפני שמונה, שניכם יודעים שזה לא מחויב, ואז במילה, בגלל שהוא מפר את המחויב, בגלל שהוא, זה רק אפשרי שהוא יגיע לפני שמונה, ואז בגלל שהוא מתרגל להפר את הלהגיע לפני שמונה, כי זה לא מחויב, אז הוא אומר, טוב, אם כבר הפרתי את הראשון, אז מה זה משנה, אני כבר יפר גם את השני, את הלהגיע אחרי שמונה. זאת אומרת, שלעומת זאת, אם היית אומר, אתה צריך להגיע בשמונה, ולא אכפת לי איך תגיע לשם, ואם לא, אז ככה וככה, ואתה מוכן להילחם, אז בנחה שאתה מוכן להילחם על זה, אז הוא מגיע בשמונה וזהו. זאת אומרת, מה שאני בעצם בא להגיד, שלפעמים ברגע שאתה מוסיף עוד גבול, דפקת את מה שרצית. כן, כי הוא אומר, אם את זה אני יכול כאילו לעקוף, אז גם את זה, כאילו אתה פותח דלת. בדיוק, זאת אומרת, זה בפוך על הפוך, זאת אומרת, הסיבה שהוא איחר, או הסיבה שהוא עשה הפוך מה שאתה רוצה, זה כי הוספת על מה שרצית. איך שאומרים, כל המוסיף גורע. זאת אומרת, ברגע שהוספת, עכשיו דפקת את מה שרצית להגיד. כי בעצם תבינו את השכל שבדבר. אתה אומר, תקשיב, זה מחויב, וזהו. אוקיי, אם אתה מוכן להילחם איתו על זה, זה יקרה. כי מה לעשות, כרגע יש לך סמכות עליו. עכשיו, הבעיה מתחילה ברגע שאתה אומר לו משהו שהוא אפשרי, ואתה אומר לו את זה כמחויב. ואתה עצמך לא מוכן להילחם על זה. אז הוא בודק את הגבול שלך, מאפר את זה, ואז כבר הרגלת אותו במוח, עשית פעול דפק את עצמך, כי הרגלת אותו, אין בעיה, גם דברים שאני אומר לך כמחויב, אתה יכול לצפצף עליהם. ואז הוא אומר, טוב, אז בוא נגע למחויב השני, גם מה שכן חייב, גם את זה נצפצף עליו. מה? עכשיו, מה זה אומר? לדוגמה, נגיד, יש ביהדות נראה לי דבר כזה שלפעמים, שעושים סייג לסייג לסייג לסייג. זאת אומרת, נגיד, אמרו, אסור לאכול גדים בחלב אמו, אמרו, אז בוא נרחיב, אז רגע, אז אמרו, בוא נרחיב את זה לאסור לאכול סתם בשר וחלב, בוא נרחיב את זה לאסור לאכול עופות וחלב, בוא נרחיב את זה לאסור, לצריך לחכות שש שעות בין לבין, בוא נרחיב את זה לאסור לשבת באותו שולחן, בוא נרחיב את זה לאסור ככה וככה, בוא נרחיב את זה לאסור לעשות שני כיורים נפרדים, בוא נרחיב את זה שאסור לאכול באותה צלחת שאכלת קודם בשר, נגיד. עכשיו, אם אתה מציג את הכל כמחויב, אז מה קורה? בן אמר, טוב, בכל מקרה כבר אני אוכל באותה צלחת, אז כבר בוא נאכל בשר וחלב לגמרי. למה? כי הוא אומר, כאילו, כי לא אמרת לו, תקשיב, זה רק גבול. ברגע שאמרת לו, הכל מחויב, הוא אומר, טוב, בכל מקרה אני פושע, אז מה זה משנה כבר? אני גיהנום בכל מקרה נכנס. אז מה אכפת לי? אז אם אני כבר נכנס לגיהנום, בכל מקרה צריך לבקר שם, לפחות תן לי ליהנות מהאוכל. תבין? לכן זה כאילו יצא הפוך על הפוך. זאת אומרת, לא יצא שהיית אומר למה, תקשיב, זה אסור, וכל השאר זה בגדר המלצה בלבד. אז הוא אומר, אוקיי, גם אם עברתי על ההמלצה, אני לא אפר את המחויב. תבין? אבל אם אתה ערבבת, אם הפכת את האפשרי למחויב, אם לקחת דבר שאתה לא מוכן לריב איתו, אם אתה לוקח משהו שאתה לא מוכן לריב עם הילד שלך, ואתה אומר לו, מחויב לי שככה וככה, אז מחויב, ואתה אחר כך כמובן לא רב איתו, כי הרי זה לא באמת מחויב, אז בעצם אתה מעביר לו מסר סמוי, גם כשאני אומר לך שזה מחויב, זה רק אפשרי. עכשיו, אחת מהסיבות הנוספות שזה קורה, זה בגלל שההורה יש לו קונפליקט בתוכו שהוא לא סגור על עצמו עוד מה הוא רוצה בכלל. הוא אומר, אני גם רוצה שהוא יעשה את זה, אבל אני גם חושב שזה לא משנה אם הוא יעשה את זה או לא. המשנה לא משנה את זה. ואז אם אתה גם חושב שאתה רוצה, ואתה גם חושב שאתה לא רוצה, אז אתה עוד פעם דופק את הילד, או דופק את עצמך. למה? כי אתה מביא במסרים סותרים. אתה בו זמנית אומר לו זה משנה, ובו זמנית אומר לו זה לא משנה. איפה פה הבעיה החמורה? שאז גם בדברים שאתה חושב שזה כן משנה, גם בהם כבר העברת למסר שזה לא משנה. ולכן הרעיון אומר ככה. מה שאתה צריך לעשות זה כזה דבר.
אם אתה הולך להילחם על זה, ואתה חושב שאתה הולך להילחם על זה, אז תציג את הדברים בצורה ברורה. עוד פעם, זה לא אומר להגיד לבינם, אם לא תעשה אני אחסל אותך, אבל הכוונה היא, תציג דברים בצורה חד משמעית שלא משתמע לשתי פנים וגם תקוף את החוק. אבל אם אתה יודע מראש שאתה לא הולך לקוף את החוק, אז אל תציג את זה בצורה של חוק, כי אז אתה בעצם דופק את הסמכות של עצמך. אתה הבנת? אתה דופק את הסמכות של עצמך. אותו דבר, נגיד עם חברים, יש חבר, אתה מציב לו גבול. עכשיו, אם אתה יודע שאם הוא יפר את הגבול, אתה לא תריב איתו על זה, אז אל תציג לו את זה בצורה של גבול. למשל, למה הדבר דומה? במדינת ישראל והפלסטינים. אם יראו עלינו רקטה אחת, אנחנו... אבל אתה לא תעשה את זה, ואז הוא יראה רקטה אחת, ואז הוא יראה שלא עשית את זה, ואז הוא יראה לך 500. כן, אבל יש פה בעיה של... אז עדיף, אז עדיף, אז עדיף, שאין עדיף. עדיף שלא תגדיר. עדיף מלכתחילה לא להגדיר. הרי בסופו של דבר הוא יורה עליך את הרקטה, ואז אתה אומר, אנחנו נמצא לנכון מתי להגיב בזמן ובמקום הנוחים לנו. אז תגיד את זה מלכתחילה, ואז הוא לא יודע מה לעשות, אבל אם אתה אומר, אם ככה וככה, אז ככה וככה, ואתה לא עומד בקו האדום של עצמך, מה אתה בעצם מרגיל את השומע? שהקו האדום שלך הוא לא קו אדום. ואז אתה מסתבך עם עצמך, ואז אתה כבר הפרת את המילה של עצמך, ואתה שברת לעצמך את המילה. למה שברת לעצמך את המילה? כי אתה לקחת אפשרי, והפכת אותו למחויב, כשאתה לא באמת חושב שהוא מחויב. זה הסיבה. זאת אומרת, אם אתה נגיד נותן לילד שלך 100 הנחיות, ומתוכם אתה רב איתו על 10, אז עדיף שתגיד לו 12 הנחיות ותריב איתו על 10, ואשר שתן לו 100 ותריב איתו על 10. כי אם אתה תגיד לו 10 דברים ותריב איתו עליהם, לא תצטרך יותר לריב איתו. הוא כמעט לא תצטרך, אבל אם אתה אומר לו 100 הנחיות ומתוכם על 90 בסוף אתה מוותר לו, אז זה גורם לך שגם ב-10 שאתה רוצה שהוא יקשיב לך, גם בזה הוא לא מקשיב לך. כי אתה בעצם מרגיל אותו לא להתייחס לחשיבות של הדברים שלך. כשאתה לוקח דבר שהוא אפשרי בעיניך, שהוא לא קריטי, ואתה מציג אותו כקריטי, באותו רגע בעצם שידרת בינם השני, תקשיב, כשאני אומר לך דבר שהוא כאילו קריטי, הוא לא באמת קריטי, כמו עם הזאב זאב, אותו סיפור. כמו צפון קוריאה. מה? כמו צפון קוריאה. אבל עוד פעמים... כמו מה שאתה רוצה. יש גם מה שנקרא פעמים פוליטיקה, אתה יודע, שזה כאילו, שכאילו, יש הרבה לקהל. עם זה ועם זה, כדי להגיע לאיזשהו מקום. אבל בסדר, אנחנו מכירים את כל הסיפורים. גם הקהל הזה דופק את עצמך, כי גם הקהל כבר לא מאמין לך. עדיף שתגיד משהו ותעמוד בו, ועכשיו שתגיד הרבה דברים ותעמוד באחד מהם, אז... אני רואה את זה לפעמים גם שכאילו שאתה אומר את האמת, לפעמים האמת לא מתקבלת, לפעמים אנשים אוהבים קצת יותר... טוב, מה השכל שבדבר? מה מהות השכל שבדבר? מהות השכל שבדבר היא כזאת. אם אתה לוקח, תסתכלו על השכל שבדבר. בן אדם אומר, אני רק אסביר לכם את ההיגיון. זאת אומרת, אם נגיד הילד שלך לא מקשיב לך על דברים שחשובים לך, אז מה ההורים טיפשים אומרים? אוקיי, אם הוא לא מקשיב לי לזה, אני אציב לו גבולות יותר רחוקים. אם, נגיד, לדוגמה, נגיד שאתה רוצה שהוא יעשה שיעורי בית. אז אתה אומר לו, אני רוצה שתגיע ישר אחרי הלימודים לבית. למה? כי אתה רוצה שהוא יעשה שיעורי בית. פה מתחיל הכשל המערכתי. מה המהות? מהות וצורה. מה המהות? אתה רוצה שהוא יעשה שיעורי בית? זה המחויב שלך? תקשיב, אדוני, תעשה שיעורי בית. מבחינתי, תחזור באמצע הלילה, רק תעשה שיעורי בית, תעביר בלימודים בזמן וכו' וכו'. לא אכפת לי איך. תדבר על המהות, תדבר על המהות, ותאכוף את המהות. אבל מה ההורה מתחכם? הוא אומר, לא, אבל אני עכשיו אגיד לו, תגיע בזמן, בשביל שהוא יעשה את השיעורי בית. ואז הילד אומר, רגע, אבל מה זה משנה אם נגיע בזמן או לא? העיקר שאני אעשה את השיעורי בית, נכון? אז זה לא משנה אם נגיע בזמן או לא, ואז הוא לא מגיע בזמן, אז אתה גם לא באמת רב איתו, כי גם אתה עצמך יודע שזה לא באמת משנה אם נגיע בזמן או לא, העיקר שעושה שיעורי בית, אז זה מילה, גם את השיעורי בית הוא לא יעשה. אז מה עושה הורי טיפש? אומר, אוקיי, אז אם הוא לא מגיע בזמן, עכשיו נעשה לו עוד יותר מתוחכם, אז אני עכשיו יוודא שיהיה ככה וככה וככה, וכאילו אתה מוסיף סייג לסייג. ואתה בכל מקרה בסוף לא אוכף את זה, ואתה מבלבל לילד במוח, ואז הוא לא עושה את מה שאתה רוצה. לכן הפתרון הוא הפוך. אם הילד שלך לא מקשיב לך, מה שאתה צריך לעשות זה בדיוק לקחת צעד אחד אחורה, להגיד, אוקיי, מה אמרתי לו שהוא צריך לעשות? יפה, לשאול את עצמך, לשאול כזה דבר. לשאול כזה דבר. אם הילד שלך לא מקשיב לך, לשאול את עצמך את השאלה הזאת. למה ביקשתי ממנו לעשות את זה? נגיד, אתה מבקש מהילד שלך, נגיד... לשטוף כלים, נניח. הוא לא רוצה לשטוף כלים. אתה צריך לשאול את עצמך, והוא לא שוטף כלים. אתה צריך לשאול את עצמך, וכמובן, אתה לא רב איתו, כי אם היית רב איתו, לא הייתה שאלה. כאילו, אם היית מסוגל לאכוף את זה שהוא ישטוף כלים, אז לא הייתה שאלה. אבל אתה לא מסוגל לאכוף את זה, ואתה עצבני, למה הוא לא שוטף כלים? אז מה אתה עושה שהוא ישטוף כלים? תעשה משהו אחר. לך צעד אחד אחורה.
שאלת לך, למה ביקשתי שהוא ישטוף כלים? כי אני רוצה ש... יתחנך, יעזור, כל מסיבה. שהוא יעזור בבית, נניח. אני רוצה שהוא יעזור בבית, נניח, אוקיי? אז מה שאתה צריך לעשות, להגיד לו כזה דבר, תקשיב, אתה לא רוצה לשטוף כלים? אל תשטוף כלים, אבל אני רוצה שתעזור בבית. עכשיו שימו לב למשהו מעניין. אם הוא ישטוף כלים או לא, אתה לא יכול לריב איתו. למה? כי אתה עצמך לא חושב שזה מחויב. אם יעזור בבית או לא, אתה יכול לריב איתו, כי אתה חושב שזה מחויב. זאת אומרת, אם הוא לא מקשיב לך, הפתרון הוא הפוך. להגיד, אוקיי, למה הוא לא מקשיב לי? כי אני מתווכח, כי אני לא מאמין למה שאני ביקשתי ממנו בכלל. כי אם באמת היית מאמין שזה חשוב, הוא היה שוטף את הכלים. אוקיי, אלא מה? שאתה אומר לו שטוף כלים, אתה לא באמת חושב שזה חשוב, כי אתה אומר, אבל מה זה משנה, העיקר שככה וככה. אז יתווכח איתו על העיקר שככה וככה. אם זה לא באמת חשוב לך, ואם בסופו של דבר תגיד כן, אבל הוא בכלל לא יכול לשטוף כלים, אז למה מראש אמרת לא לשטוף אותם? אז היית אומר לו, אני אשמח ש, אבל למה להגיד לו, אני דורשת? למה להגיד דורש, משהו שאתה עצמך חושב שהוא לא מחויב? את חייבת אפשרי. בדיוק, אבל הרעיון אומר כזה, אם הוא לא מקשיב לך, תשאל את עצמך למה אני רוצה שהוא יעשה את זה, ותתעקש איתו על הלמה, על המהות של הדבר, לא על הצורה של הדבר. וזה עדיין, אתה יכול, עדיין, תראו, זה לא שולל את זה, שאתה יכול להגיד לו, תקשיב, אתה חייב לעזור בבית, ויש לך אפשרות לעזור ככה, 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 תבחר. עדיין אתה יכול לתת לו את הצורות, איך הוא יכול לממש את המהות, זה כן. אבל להתווכח איתו על הצורה, זה מטופש, כי גם אתה חושב שזה לא מחויב, ואז הוא יפר את החוק, ואתה לא תתווכח איתו על זה, כי זה לא מחויב, זה רק אפשרי, אז בסופו של דבר, גם המחויב שעזור בבית, גם זה הוא לא עשה. אז לך עכשיו הדבר, רק שתבינו שזה הפוך על הפוך, לפעמים אתה מציב גבול, ודווקא זה שהצבת את הגבול רחוק מדי, זה הסיבה שהוא גם עבר את הגבול שרצית שהוא יעבור. אבל אם אתה הולך ישר, מה המהות של הדבר? לא אמרתי כלום, מה המהות? זה המהות, יפה, זה מחויב. ועוד פעם, ואתה לא, ואתה מציג את זה כמחויב, לפי כמה שאתה מוכן לריב איתו אחר כך. זאת אומרת, אם אתה לא מוכן לריב איתו אחר כך, סימן שאתה לא באמת חושב שזה מחויב. אם הילד שלך הבא, שורף את הבית, היית רב איתו על זה? יפה, כי זה היה מחויב. יפה. אז אם אתה לא הולך לריב איתו כאילו שרף את הבית, אז אל תציג את זה שאתה לא מוכן כאילו שורף את הבית, כי זה לא האמת. כי אם אתה לוקח דבר שאתה לא הולך לריב איתו עליו, בעוצמה מאוד גדולה, ומציג את זה כאילו יחרב העולם, כאילו יעשה את זה, אז אתה לא תעקוף את זה, ושברת את המילה של עצמך. וסתם יצרת ברדק במערכת. רק בהתחלה אמרת, זה לא מחויב, זה אפשרי, ואז נתת את כל הדבר הזה שאני מאמין. תראה, מה שאני אומר כרגע, זה הגיוני, נכון? אבל מצד שני, גם היה אפשר לעשות הפוך, כי יכול להיות שאם היית מציק לו ולוקח דברים שהם אפשריים, והופך אותם למחויבים, אבל לוחף את זה, בתיאוריה גם כן זה, כאילו זה, אתה יכול לעשות לו יותר רע, וגם אז הוא, כאילו מהצד שלה יותר רע. אני לקחתי את זה לכיוון של... תקשיב, אל תריב על מה שלא צריך לריב, תריב על מה שצריך לריב, דבר שאתה לא חושב שהוא מחויב, אבל תציג אותו כמחויב מעבר למה שהוא. יש גם איזשהו, ולא יודע איך זה נקרא, בכל מיני תרבויות ודתות, שעם הזמן מוסיפים עוד חוקים ועוד כללים ועוד חוקים ועוד כללים, ואז זה... אני נתתי דוגמה כזאת קודם. אה? אני נתתי את הדוגמה, סתם שתדע. ואז יש כאילו איזשהו מחקר שמראה שעם הזמן זה בסופו של דבר לא תורם לתרבות, זה דווקא הורס אותה, כי אתה לא יכול לקיים את זה, אז אתה לא יכול לחיות בתרבות עצמה. או לדוגמה נגיד ביהדות, או נגיד ביהדות. נגיד, הרי למה מלכתחילה ניתנו המצוות, לפחות מבחינה פורמלית? המצוות ניתנו כדי שתזכור את אלוהים. אבל מרוב שהתעסקו בפרטים ושכחו את המהות שזה לזכור את אלוהים, אז עכשיו אנשים מתעסקים במצווה ולא בלזכור את אלוהים. כן, עכשיו סתם, אפילו אם אני... הרי מלכתחילה אמרו לך, תשמור שבת בשביל לזכור שמישהו ברא את העולם ושתאמין בו. אבל מרוב ש... אבל במקום להקפיד, תקשיב, אתה צריך לזכור שהכל מאלוהים, אתה צריך לזכור, במקום לפמפם את זה, אל תעשה גרע, אל תעשה גרע, אל תעשה גרע, אל תעשה גרע, אז כבר מה קשור לאלוהים מיכל? אסור לעשות ככה, אין איזה איך זה הגענו לאלוהים מיכל, מי זה אלוהים? יש לי איזה דברים יותר חשובים עכשיו לעשות, למה? כי אתה מתעסק בצורה ולא במהות. במקום להסביר מה המהות, הלכו סחור סחור, ועכשיו בן אדם שכח את הדבר. מה ההפך של זה? כן, כל רב שהוא מחזיק מעצמו, עושה איזה כלל או שתיים. מבחינת ההיגיון לא. אבל לא, אפשר למצוא ההפך, לא? כאילו, למה דווקא להתעסק בזה, שזה דווקא יזכיר את אלוהים? השאלה מה אתה רוצה, לא, לא. השאלה מה אתה רוצה, השאלה מה אתה רוצה. אם הכי חשוב לך זה משהו,
תגיד את מה שחשוב לך. מרוב מצוות ופירושים, ופירושים על פירושים, ומחלוקות, במקום להגיד, תקשיב, זה לא משנה העיקר שתזכור את אלוהים, אמרו, לא, לא, זה משנה אם זה ככה או ככה. ובסוף אנשים נתפסו למשנה. אבל רק אלוהים אמר שזה צריך למשנה. לא, אבל אלוהים גם אמר שזה משנה. אלוהים אמר שהוא רוצה שתזכור שהוא קיים. כל השאר לא משנה. כל השאר זה תוספות. משהו כזה. טוב, הבנו? כן, אפשר לומר? כן. נגיד, אני חשבתי על זה, נגיד, בצורה של קטע עבורה והאכיפה שלהם, נגיד. נכון. על די משתנה. אבל מצד שני, אתה, אני... כאילו, אם אני לא... כמו לדוגמה, נגיד נושא של מהירות. נגיד נושא של מהירות, נגיד. כן. אם אתה יודע מראש שאנשים נוסעים יותר מהר, נניח. ואתה אומר לו, הם נוסעים יותר מהר, אני מראש אגיד, תראו נגיד איזה חוק מטופש, לדוגמה. בית מסוים. נגיד, רגע, נגיד ש... לא משנה, אם אתה יודע שאנשים בכל מקרה נוסעים יותר מהר, אז ברגע שבעצם אתה מוריד את המהירות, נגיד, אתה בעצם מרגיל אותם להפר את החוק. ואז גם את הדברים החשובים, הוא אומר, טוב, בכל מקרה אני מפר את החוק במהירות, אני גם מפר את החוק בדברים אחרים. עכשיו, מי גרם לכך שהוא הפר את החוק בדברים אחרים? זה שעל הדבר שהוא לא מחויב, הפכת אותו למחויב. זאת אומרת, אם היית אומר, תראה, מה מחויב לי? מחויב לי? אני אתן לך דוגמה. מה הרי מחויב בעצם? שלא תהיה תאונה, זה המחויב. עכשיו, מה גורם יותר לתאונה? זה שנסעת מהר, או זה שנסעת לא זהיר? זה שנסעת לא בהתאם את תנאי הדרך ולרכב. זה המחויב. תראה, מחויב לי שלא תעשה, אם היו אומרים ככה, מחויב שלא תעשה תאונה. הוא מחויב שלא תסתם מהר. מחויב שלא תעשה תאונה, ומחויב שלא תעשה דברים העלולים להביא אותך לתאונה. נגיד, לדוגמה. ועוקפים את החוק על זה. לדוגמה, עשית עבירה כזאת שהיא מגדילה את הסיכוי לתאונה. יש עבירות אחרי שמגדילות את הסיכוי לתאונה. יש עבירות ספציפיות שבדקו תאונות, למה זה קרה? בגלל שקרה וקרה. אם היית עוקף את החוק על זה, אז אנשים אומרים, אוקיי, שאר הדברים תעשה מה שאתה רוצה, פה תיזהר, סבבה, שזה גם הגיוני, כי אתה לא רוצה לעשות תאונה. אבל אם לוקחים בינם, נגיד, שנוסע מהר, אומרים לו, אתה לא תיסע מהר. למה? זה סייג, שאם תעשה תאונה, שתהיה פחות קטלנית. כאילו, זה לא שאם אתה לא תיסע מהר, לא תעשה תאונה. ושאם אתה לא תיסע, נגיד, נוריך תיסע, נגיד, תיסע על 90. כי אם אתה תיסע על 160, בהנחה שאתה יכול, נגיד, אז אם אתה תעשה תאונה, היא תהיה יותר קטלנית. אבל מה אכפת לך? 3 לפנות בוקר, כביש ריק, הוא נוסע. לא, אבל אם אתה תיסע בלילה, כשהכביש ריק, ברכב כזה וכזה, במהירות מעל החוק, אז זה יכול לגרור למצב שגם במשך היום, כשיש אנשים, אתה תיסע ככה, ואז יכול להיות שמישהו ייכנס בך, ואז יכול להיות שככה, ואז יכול להיות, ואז תהיה תאונה ותהיה יותר קטלנית. לעומת זאת, אם אתה תיסע במהירות המותרת, אתה יכול להיות שתהיה תאונה, כי תהיה פחות קטלנית. בקיצור, על מה אתה רב איתו? על בלבול מוח. כי הוא לא הפר, כי הוא לא סיכן אף אחד, הוא לא הזיק לאף אחד, הוא לא פגע, אבל אני לא אגיד לו, סע לשלום. לא, נזרוק אותו לכלא, לדוגמה. אוקיי? אוקיי, אז מה אתה בעצם מרגיל אותו? אז אתה בעצם נותן לו חוקים, שגם אתה חושב שהם טיפשים, גם הוא חושב שהם טיפשים, בפרט שסטטיסטית, לפי כל הסטטיסטיקות זה, תאונות דרכים נגרמות במהירות רק 0.1, רק 0.5% בערך מהתאונות דרכים בגלל הזה. אז מה אומרים? לא, אבל התאונה יותר קטלנית. זה האחוז של הנוסע מהר, אבל לפי החוק הזה, תגיד בוא נעשה חוק שלא נוסעים בכלל, אז לא נוסעים בכלל, בכלל לא תאונה. אבל יש גם עוד משהו אחד, מה אתה כן יכול לעקוף? לא הכרחי זה. מהירות, יש לך מצלמה שאפשר לתפוס. אם אתה... זה לא נכון. גם מהירות אתה לא יכול לתפוס. בסופו של דבר, גם ימצאו את הדרך שגם יהיה מצלמות, ועדיין יש איך שרוצים. הרי לכל דבר יש פרצה, נכון? בסוף ימצאו את הפרצה גם לזה. עכשיו, אם לכתחילה, היית אומר לבן אדם, אני סומך עליך. סע לפי ככה וככה, אבל אל תעקוף קו הפרדה, אל תעבור מנתיב לנתיב, אל תיסע ליד בנתיב השמאלי. כל הדברים האלה, כי אם אתה נוסע ליד בנתיב השמאלי, אז מישהו צריך לעקוף אותך מימין, ואז יש את הסיגות אותם וכו' וכו'. על דברים שהם מחויבים, אוקיי, כולם מסכימים על זה, אין בעיה. הרי אף אחד אין לו עניין, הרי אף אחד לא מחפש למות איכשהו, אוקיי? ואם הוא מחפש למות, תעצור אותו, תזרוק אותו לכלא, לא יודע מה. אבל אם אתה מציב חוקים שאתה עצמך חושב שהם לא מחויבים, אז אחר כך אתה מרגיל אותו בעצם להפר את החוק, ואז הוא מפר את החוק גם בדברים אחרים. ככה זה עובד. זה היה משהו דומה בתחום שלי. היה באיזה חברה באינטל, מישהו נפל מהגובה מת על הסולם. אז הם החליטו שהם הולכים להביא את כל החוקים. עשו את הפסל סולם מעל 4 שלבים, אם אין לך עם הבטחה, אם אין לך זה, אם זה. 100 שהביאו את כל הכללים האלה, מת עוד 5. עם כל הכללים, מפקח בטיחות, שהוא מצלם, מטמטמים את הבן אדם. עכשיו, הבן אדם כבר לא מצליח לסמוך על עצמו. ומה הייתה האלטרנטיבה? אה? ומה הייתה האלטרנטיבה?
לא יודע מה הייתה אלטרנטיבה. להגיד בסדר, אז אחד למת ולעשות ביטוח, זה הכל. מה לעשות? אולי טיפה כן, אתה יודע, לזה כלל או שניים, אבל הם עשו את זה ברמה שאתה לא יכול לעלות על כיסא. לא, אתה יכול, אתה צריך לקשור לעצמך. אתה מבין? זה משהו מפגר. ומתו יותר אנשים. והם גם יודעים את זה. כי הם לא עקפו את זה פשוט. מה זה אומרים? לא, זה בגלל שלא שמו לב ולא שמו זה, אז הם כאילו הביאו עוד יותר חוקים ועוד יותר כללים. אז אמרו לא לעשות כיסאות כבר ולא לעשות כיסאות מעל גובה מסוים. אז אתה תביא במה, עד משהו מפגר. אבל אם אתה לא עומד בזה, אז אתה נופל. יש בזה גם מדינה. יש פה בעיה מהותית. אה, ויש עוד משהו אחד שעשיתי את הקורס כדי של זה, אז אמרו לבד שנייה. אל תעשה להם מניפולציות לבד. בעיות זה רק בעיניך כרגע. פתרונות זה מקובל. בקורס שעשיתי של הסנפלינג, אז מה הם אומרים? אנחנו יודעים מראש שהבן אדם לא יעשה את כל מה שאנחנו אומרים. אז בוא ניתן לו כמות של כללים וחוקים, שאם הוא ישמור 30%, עשינו משהו. אבל זה לא נכון. אבל זה מה שהוא אמר לי. זה לא נכון. כאילו, זאת אומרת, אנחנו יודעים שהוא לא יעשה את הכל. בדברים האלה... אז עדיף שתגיד זה המלצה וזה מחויב, ועל המחויב תשלח אותו לעזאזל. תוציא אותו להורג. כן, מה הבעיה ביניך כרגע בעניין הזה? לא, אתה צריך לשים איזה שם הגבולות. נכון, זאת האמת, נכון. אז מה השאלה? כי אתה לא יודע איפה לשים את הגבולות, נכון? אוקיי, אז מה עושים כשלא יודעים? סובלים. אבל כל אחד לא יודע כדי כש... לא, אני חושב שזה עובד ככה. עושים כאילו, בוא ננסה גבולות בלי גבולות. אתה רוצה להגיד... אני אמרתי לא לשים גבולות? לא, אז אם אתה שם גבולות... אני אמרתי שלפני שאתה שם את הגבול, לפני שאתה מבקש מהילד שלך משהו, תשאל את עצמך, אם הוא לא יעשה את זה, כמה אני מוכן לריב איתו? ולפי זה תגדיר את ההגדרה של מה שאתה רוצה שהוא יעשה. אם אתה לא מוכן לריב איתו, אל תגדיר לי, אתה חייב לעשות. זה הכל מה שאמרתי. אתה מוכן לריב איתו הרבה, תגדיר לו, אתה מאוד חייב. אתה לא הולך לריב איתו הרבה, זה כל מה שאמרתי, לא אמרתי מעבר לזה. עכשיו איפה לשים את הגבולות ואתה תחליט. תחליט, תתייעץ, תשאל, זה נושא אחר, במילים אחרות. לא, מה שאתה תגיד, אתה בכל זאת חייב לעשות הפרדה, לא חייב, אני יודע מה. בכל זאת, אני חושב שבונים את זה לפי, עושים ניסויים או משהו כזה, אז לפי זה בונים את הגבולות, את ההרחקות. לא, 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 לא. וזה לא עובד, בסוף זה לא עובד. רגע, בכל מקרה יש שתי רמות של מהות הדבר, שנגיד שלא ימות אנשים מתאונה, ואיך אנחנו איזה חוקים קובעים שלא תקרה תאונה. חוקי מניעה לתאונה. בכל מקרה, יש לך שתי... אבל מה האמת? אבל מה האמת? אני לא יכול להעניש בן אדם שיעבור על חוקי התנועה כמו בן אדם שעשה תאונה. אבל מה האמת? שאם אתה עושה תאונה, לפעמים נותנים לך עונש יותר קל מאשר אם רק הפרת את החוק שיכל להביא אותך לתאונה. נכון, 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 נכון. כן, כן, כן. לפעמים עשית תאונה והרגת אנשים, יש מצב שתקבל עונש יותר קל, מהו שנסע יותר מהר, ושהוא רק יכל לעשות תאונה תיאורטית. שהוא לא הרג אף אחד, הוא רק נסע מהר. יודע מה לי עשו על דבר כזה כאילו מטומטם? שלא שילמתי את האגרה, קיבלתי את השילם, כאילו, שזה דוח. יש אנשים שיכולים לזרוק אותם לכלא.